BB-8! מה? אנחנו בוערים! אנחנו חייבים לנטוש את הפייטר! לא, אל תדאג, אני אתקן אותו. אני לא יכול להיפגע, אני חתום לעוד שני סרטים. פו, עכשיו הרגעת אותי, מזל. אין בעד מה, מוכן להמריא? כן, בטח! סע! שלום לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים, איתכם שוב יגאל מיגאל סמטוס. ומה אני אגיד לכם, קשה להתאפק שיש לך כאלה דברים סגורים בקופסה, ממש קשה להתאפק. היום אני מביא לכם את ה-X-Wing Fighter, שזה בעצם המטוס, בוא נקרא לזה ככה, מטוס תקיפה של ה-Rebels, של המורדים, כאשר הוא צבוע בצורה יותר מיוחדת, כי זה בעצם המטוס של פו דמרון. הנה הבחור שכשאתם רואים פה, מי שראה פרק 7 יודע גם על מה מדובר. אז אנחנו רואים היטב איך הדבר הזה אמור להיראות מחוץ לאריזה, חוץ משזה לא בדיוק יישב לנו ככה. אנחנו רואים שקיבלנו גם את פו דמרון בגודל של 3.75 אינץ' עם קסדה, שזה נחמד. בצד אנחנו רואים את פו דמרון, מאחור אנחנו רואים את הספינה, נקרא לזה ספינה למרות שזה סוג של מטוס קרב, לא משנה. ורואים פה את פו דמרון, וגם שיש את BB-8 וזה שיודע לראות חצים ועוד דברים אחרים שהם מייצרים. טוב, לפני שאני אפתח את הקופסה אני כבר מודאג, כי אני יודע שבחלק גדול מה-X-Wing Fighters יש בעיה עם הטילים האלה, בעצם עם הכנפיים, הדברים האלה יהיו עקומים ואני נורא מפחד לראות, אבל הסקרנות הרגה את החתול. בואו נפתח את האריזה ונמשיך בסיכור. להלן ה-X-Wing Fighter מחוץ לאריזה, ואנחנו עדיין בשלב ההרכבה, ואני חייב לציין לכם שלצערי מה שאמרתי שכנראה קרה, קרה. אתם רואים? ככה נראים בעצם לא טילים, חלקי כנפיים כאלה, רק אחד מהם סוג של ישר והשאר עקומים. עכשיו הסברו מודעים לבעיה ואפשר לשלוח להם ועוד חצי שנה לקבל את זה חזרה, אני אשר אותם לבד, והדרך היחידה לעשות זה כמו שצריך זה עם מים חמים. מי שקונה את זה בבקשה להיעזר בהורים, לא להתעסק עם מים חמים לבד. וגם האף, אתם רואים אף גומי עקום, שזה נורא מצער. מקבלים בעצם את החוברת הקטנה הזאת, אוקיי, שפה אנחנו בעצם רואים איך להרכיב את כל העסק הזה. לא נראה לי שזה סיפור כל כך גדול. אוקיי, מושלם זה לא יוצא, אבל די ישרתי אותם. כל זה בטכניקה של טבילה עדינה במים חמים ומשיכה כדי שזה יתיישר. לצערי עם האף אין הרבה מה לעשות, עשיתי מה שיכולתי, נצטרך להתמודד עם מה שיש. אני אדבר קודם כל על פו דמרון. אוקיי, אנחנו מדברים פה על דמות של 3.75, שזו דמות יותר קטנה מהדמויות שאני אוסף בדרך כלל, אבל בשביל ספינות זה גם ככה נראה גדול. דמיינו לעצמכם איך תראה הספינה הזאת אם היא תהיה יותר, בערך פי 2 יותר גדולה, אז זה יהיה משהו ענק. אז פו דמרון, אוקיי, הוא נראה כמו, זה הלבוש שלו כשהוא מטיס, יפה. מבחינת יכולות התנועה שלו, יש לו יכולות להזיז את הראש, את הידיים בציר אחד ואת הרגליים בציר אחד וזהו. נחמד שהחלק הזה הוא סוג של גומי, ככה שהוא לא מתנתק לנו. סך הכל זה הלבוש הקלאסי של של הטייסים מאז ומתמיד, יפה מאוד. והאביזרים שהוא מקבל, הוא מקבל את האקדח הקטנצ'יק הזה כפי שאתם אולי יכולים לראות, כן? ואפשר לתת לו את זה ביד, אבל אני עדיף לתת לו את זה במנסה מיוחד שיש לו פה. קצת לחץ וזה בפנים. והדבר הכי מגניב זה כמובן הקסדה של פו דמרון, ועליה יש צויה לא רע בכלל, קסדה אפורה עם פסים אדומים ומשקף צהוב שקוף נחמד, בואו נשים לו אותה. אוקיי, אני חושב שאנחנו די מוכנים לטיסה. מה אנחנו צריכים לעשות עם ה-X-Wing? בואו נראה. קודם כל נעשה את החלק הכי גרוע שאני לא מצליח ליישר, נשים לו ככה את האף. אוקיי, חלק גומי. את האמת, אני לא הכי מבין למה זה חלק גומי, מה בשביל להגן על הילדים או משהו, שלא יקבלו מכה. לא יודע, את האמת. סביר, לא נראה יותר מדי עקום. עכשיו במקומות האלה צריך לחבר את האנטנות, הטילים או מה שזה לא יהיה, לא נשמע מסובך מדי. עכשיו לא כל כך אפשר להתבלבל פה, כי בעצם לכל אנטנה יש את הכנף שלה והחורים זה בהתאם, ופה הגדול מאחורה שזה החלק הזה. הופ, תודה רבה, להתראות. טוב, פה החלק הזה, רגע, מתלבש מצוין, יופי, חיברנו את האנטנות. טוב, יכל להיות יותר ישר, אבל סך הכל זה בסדר. אוקיי, עכשיו קיבלנו גם קצת מדבקות שכדאי שאני אדביק, שזה בתוך התא הטייס, פשוט זה לא יהיה. אני באמת לא חושב שזה קטע של יצירה, אלא קטע של אנחנו מעדיפים שאתם תעשו את זה ולא נצטרך להישלם לסינים, פשוט זה לא, מעדיף להמליץ לכם לבקש עזרה מההורים.
טוב, המדבקות הודבקו, ונשאר דבר אחד קטן, ואחרון, שזה הטיל הזה, שאותו אנחנו צריכים לשים כאן. אוקיי, בואו נעבור על מה שקיבלנו כאן. או, יפה. טוב, ספינה מאוד מאוד גדולה, אין ספק. כאילו, חשבתי שהיא תהיה הרבה יותר קטנה מהטי פייטר, והיא לא. היא הרבה יותר ארוכה, יותר רחבה, כמובן לא כזאת גבוהה כמו הטי פייטר. אבל קודם כל הפירוט מאוד מאוד יפה על הדבר הזה. ברור שאין פה יותר מדי הצללות או דברים כאלה, אבל סך הכל אי אפשר להתבלבל. מדובר פה על האקס-ווינג מיוחד עם הצביעה של פור דרמון, הרוב אפור כפי שאתם רואים, עם הרבה פסים ומוטיב כתום בכל המקומות, שזה מאוד מאוד נחמד. תראו איזה גודל הדבר הזה, ממש ממש כיפי. עכשיו אנחנו רואים שיש לנו פה תת-טייס שקוף שנפתח, ותכף נכניס לפה את פור דרמון. ראיתם שכבר הדבקתי את המדבקות. יש לנו פה את BBA את החמוד, איזה כיף לנו. אוקיי, והראש שלו מסתובב כפי שאתם רואים. יפה, מאחורה, תראו פה כאילו בעצם המדחיפים שלו, שזה מאוד נחמד. גם פה פיסול ממש טוב, משום החלק הזה זז, לא יודע. מלמטה אין הרבה מה לראות, חוץ מהצביעה הנורמלית שיש על הכנפיים, לא יותר מזה. את האמת, האף כמעט התיישר לי כפי שאתם רואים. ממש ממש יפה. עכשיו לדבר הזה יש פיצ'רים. אוקיי, אבל דבר ראשון, אני חושב שכדאי שנתחיל מזה, שנכניס פנימה את פור דמון. עכשיו, אני יודע שזאת בעיה גדולה, ראיתי סיכורים של אנשים אחרים, צריך להכניס אותו ממש ממש בלחץ. אוקיי, אני אשר לו את הרגליים בצורה כזאת, נאשר לו את הידיים, ובואו נעשה, ניסיון ראשון. מכניסים, אוקיי, החלק של הרגליים נכנס, עכשיו ממש בכוח צריך להכניס את הידיים, ו... כפי שהוא אמור לשבת, למיטב ידעתי זה לא יסגר לו על הראש, ואתם רואים, אני צודק, אי אפשר לסגור את זה. או שמשאירים את זה פתוח, אם רוצים שיראו את פור דמון יפה, או להתחיל לעבוד, ולהתחיל לעבוד קשה, לדחוף אותו ממש בפנים, אוקיי? ולהשכיב אותו בצורה כזאת אחורה. בואו נראה, אנחנו די קרובים, אבל אפילו זה לא מספיק. אני אנסה עוד פעם אופליין. אוקיי, תראו כמה עמוק הייתי צריך להכניס אותו. הוא פשוט ישן פה על הכיסא, הגב שלו לא יכול לגעת אפילו. מבחינתי היו מוצאים דמות יותר קטנה וזה כבר היה יותר טוב. אבל מה? לפחות עכשיו אפשר לסגור קצת בכוח בעצם את החלון. ותכלס שהוא יושב ככה בפנים, אי אפשר באמת להגיד שהוא יושב לא טוב, אבל אנחנו כן יודעים וזה טיפה מצחיק. עכשיו יש איזה כמה פיצ'רים, קודם כל הדבר הזה יודע לראות טילים, אתם רואים את הטיל פה, יש פה כפתור, אני מכוון, ופאו, וואו, בול פגיעה, באמת זה יורה לא רע בכלל, הייתי אומר. בואו נכניס את זה חזרה, בשביל היופי. עכשיו יש שם רגליות פה, זה נחמד שהוא עומד ככה, והפיצ'ר הנוסף והמגניב ביותר זה שאם אנחנו רואים פה את BB-8, אפשר ללחוץ עליו חזק ופאם! אנחנו יכולים לראות בעצם שהכנפיים שלו נפתחים כמו שזה אמור להיות, אבל משום מה אין פה שום דבר שנועל את זה, וזה קצת חבל כי זה אמור להיות ממש ככה אם לא יותר. והקטע עוד יותר מצחיק שאם אני לא טועה זה אמור להיות שני מנועים ולא מנוע, ולא מנוע אחד שמתפצל, אבל תכלס זה לא כל כך מפריע לי. עכשיו ברור לי שאם אני רוצה להעמיד אותו זה נסגר, אז אין ספק שאצלי בתצוגה לצערי אין ברירה, אני צריך שזה יהיה בצורה כזאת ולא פתוחה, כמו שזה ממש הרבה יותר כיף. עכשיו, אתם רואים, מאחורי BB-8 יש את הכפתור הזה, כל מה שצריך זה למשוך אותו אחורה, וזה נסגר, אוקיי? BB-8 עוד פעם יצא טיפה החוצה, וזהו. אז חבר'ה, 360 קטן על הדבר המדהים הזה. עכשיו כדאי שנעשה השוואת גדלים. טוב, אז השוואת גדלים, אני משום מה לא מוצא את הסרגל הרגיל שלי. הגובה שלו הוא מאוד נמוך, הוא בערך 3 אינץ' אפילו פחות, אבל האורך שלו, וואו, הדבר הזה ארוך. ישנו פה, אם נמדוד מפה, 12 ועוד 17 אינץ', חבר'ה. הדבר הזה ענק. ורק בשביל ההשוואה, אני חושב שכדאי להעמיד אותו ככה, ולעשות לו זום אאוט קטן. וזאת בעצם השוואה לאיירון מן מרק 43 מדידה שלי. וואו, הדבר הזה באמת ענק. ואיך לא השוואה לטי פייטר. מה שהכי נחמד כמובן בכל העסק הזה, שהם מתאימים בקנה מידה אחד לשני, שזה ממש מגניב. סוף סוף יש לי מישהי יירה בטי פייטר הזה. תראו חברים, לסיכום, בהחלט יש הרבה אישוס עם הדבר הזה, זה רחוק מלהיות מושלם, אבל עדיין אני מאוד שמח שיש לי את הדבר הזה. הוא נראה טוב, וזה מה שחשוב. כן היו בעיות עם האנטנות האלה שפתרתי אותן לבד. הדבר הזה עקום, קשה להכניס את פור דמרון.
ובאמת, כאילו, כל מיני דברים כאלה, אבל בסופו של דבר, משום מה זה לא כזה מציק לי, כי זה הולך להיות מוצג אצלי, זה הולך להיות מוצג מאחורי זכוכית, פה דמלון תכלס עכשיו, כשאנחנו לא רואים, רואים אותו בעצם דרך הזכוכית, הוא יושב נהדר, את ההקימות הזאת לא יראו כל כך כי זה יהיה בפרונט, אז תכלס, אני עדיין מאוד מרוצה ממנו, אני חושב שהדבר הזה עלה לי באזור $50 מביג בית טוי סטור, בדיוק הוא עלה, הוא עלה אותו דבר כמו הטי פייטר בסופו של דבר, אז אני יכול מאוד מאוד להמליץ על הדבר הזה, למרות כל הליקויים שיש בזה, וצריך לקחת בחשבון שזה לא רק פריט השפנים, זאת אומרת מבחינתי כן, אבל יש הרבה ילדים שישמחו לשחק עם הדבר הזה כי זה כיף, יש לו מלא פיצ'רים מגניבים, ובייחוד אם אתה משחק עם הדברים האלה רוצה ממש לעשות קרב, אז בהחלט אפשר לעשות את זה, שזה ממש ממש כיף. אז זהו חברים, אני מאוד מקווה שנהנתם מהסיקור הזה של ה-X-Wing Fighter של פור דמון. אם כן, אני אשמח שתשימו לי לייק, זה משהו שמאוד יקדם את הערוץ ואת הסרטון הזה. ואם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אני כמובן אזמין אתכם להירשם, כדי שתהיו מעודכנים בכל סיקור חדש שאני מוציא. יש גם דף פייסבוק ששווה צביעה, וערוץ של סיגל בארץ הצעצועים, הבת שלי, שאני גם מאוד אמליץ עליו. כאן אתכם יגאל מיגאל סמטויס, תודה שהייתם איתי, וניפגש בסיקור הבא.